שלום כולם, הגעתם לערוץ תום דה פיסי גיימר. אני בטוח שכל אדם שמסתכל בערוץ שלי מכיר את המשחק טמפל רן 2. היום רציתי לדבר איתכם ולהראות לכם את המשחק טמפל רן 2. טמפל רן 2 הוא משחק מאוד מאוד כיפי ומאוד מאוד נחמד, ומה שאתה צריך לעשות במשחק זה לרוץ ולא להיתקע במכשולים. אז בואו נתחיל לשחק. תוכלו להוריד את זה גם לאייפון, גם לאייפד, גם לכל מיני טאבלטים שתרצו. המשחק הזה הוא רק לטאבלטים ולאייפונים, וגם המשחק הזה הוא גם בחינם, אז באמת מאוד, כדאי לכם באמת מאוד להוריד אותו, גם עם גרסה חדשה שיצאה לפני כמה ימים, אז באמת גם עכשיו שינו ממש, ממש, באמת... המשחק הזה גם מאוד ממכר אותי, הוא פשוט ממש מגניב אותי. פשוט הם השתפרו בענק. המשחק הקודם, טמפל רן הראשון, האחד, פשוט השתפרו בענק. המשחק הזה הרבה יותר כיפי, הרבה יותר נראה יותר, אפילו יותר מציאותי. אני בטוח שכל בן אדם חובב גיימינג וכל מיני דברים, אני בטוח שכל אדם כמעט בעולם מכיר את המשחק טמפל רן. אז נתראה בתוכנית הבאה, להתראות.